חברות שמרים. לא, בוא נעזוב. בוא, תרדו למטה על ההמנון, ואחרי זה שהוא פה. תגיד לו שצריך להוציא כדורים, בואי. איזה סתום של מאפדר. בואי, תגיד לו צריך לפזר את הכדורים. הוא תצק לי במים. שם, במסע, נטע. כן, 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 לזרית. הנכבד, נא לעמוד בבקשה להשמעת ההמנונים של דנמרק וישראל. Please rise for the national anthem. Denmark and Israel. הוא אמר אופק ישראל, אופק.
תודה רבה.